בן אדם אכפתי, בן אדם שאוהב לעזור לזולת, בחור מקסים, אני רוצה אותו והוא פשוט לא רוצה אותי. אני מאוד אוהב את הציורים שלו, כי הם מאוד יפים, מוקצנים, ותמיד יש איזה מסר. יונתן נלחם כל הזמן נגד כולם, בייחוד נגד הממסד. ולפעמים אני מתפלא, כי הוא עושה דברים שאני לא הייתי עושה, ויש דרכים גם להילחם. עבודות של יונתן, יש בהן המון הומור, והן נותנות מבט מיוחד על החיים בקיבוץ, על גבול הקריקטורה, וזה ממש כיף להסתכל על העבודות האלה וליהנות מהן. נולדתי בקיבוץ רמת דוד להוריי דוד ולאה, שהיו ממייסדי הקיבוץ. במלחמת העצמאות הייתי בגיל 7. פעם כשנשמעה אזעקה, מצאתי עצמי באחד המקלטים. כשבא אות ההרגעה, הגיעו כל ההורים ללוות את ילדיהם לבית הילדים. הוריי שתמיד היו עסוקים, לא באו. פרצתי בבכי מר שליווה אותי שעות רבות. כאשר יצאתי לבסוף מאוכזב, כנראה גמלה בי החלטת תת-הכרתי. מאז קראתי להוריי רק בשמותיהם הפרטיים. בעקבות אותה טראומה קפצה עליי עצמאות מודמת שליוותה אותי כל חיי. בילדותי ההורים שלי לא קנו לי אף צעצוע. הפסל הזה, שהוא הסמל של רמת דוד, עומד במרכז מגרש המשחקים שהיה לנו בתור ילדים קטנים. בחוסר צעצועים היינו כל הזמן מטפסים, עולים ויורדים ויורדים ועולים. אין פלא שאני בסופו של דבר נמשכתי לאומנות ריאליסטית כתוצאה מחיים במחיצת הפסל הריאליסטי הזה. מהיום בו עמדתי על דעתי, אני עוסק בנושא הציור. למדתי ציור במכללת אורנים, ויש לי שני סגנונות. מחד אני מצייר בצבעי שמן בסגנון אימפרסיוניסטי, ומצד שני אני מצייר קריקטורות המלוות את כל חיי בקיבוץ. עד היום השתתפתי ב-30 תערוכות. בעקבות תערוכת ציורים בה לקחתי חלק שהתקיימה בגלריה העירונית באפולה, השתתפתי בשיח גלריה. כשהשתחררתי מצה"ל, אבא שלי נתן לי 20 ספרי אומנות של אומנים אירופאים, והחלטתי אני רוצה לראות את הכל במציאות. יצאתי בשנת 65, זה כמעט 6 עשורים, לאירופה, ביקרתי ב-17 ארצות, הכל בטרמפים, ובכל ארץ רק במוזיאונים חיפשתי את היצירות האלה. ואז ידעתי כשחזרתי, אני רוצה את הציור הריאליסטי. נוסף על זה גם ירשתי מאבא שלי חוש הומור. וכתוצאה מזה אני כל הזמן מצייר קריקטורות. כשהתחילה ההפרטה בקיבוץ, זה תפס אותי במצב מאוד לא נוח. התחלתי להתייחס על ההפרטה כדבר שלילי. ובציורים שלי רואים את ההפרטה כדבר שלילי. אני משתמש בסימבולים ידועים כדי לתאר את הסוף של ההפרטה. הייתי כאילו איזה מין נביא זעם כזה. הנה הלוחות הברית, הנה המבנים המרכזיים בקיבוץ, יש רעידת אדמה, השלט של הקיבוץ מתמוטט, העופות כבר מחפשים על מי לנחות, הלוחות הברית נשברים, מה כתוב פה? לא מרכז משק, לא ועדת חברה, לא ערבות הדדית, לא הליך דמוקרטי, לא תקציב שוויוני ולא גידול פנימי. צריך להזכיר שהיום ההפרטה דווקא, איך אומרים, הצליחה. מה שמרשים אותי זה תגובות שמגיעות אליי לפעמים בלילה, טלפון בלילה, מקיבוץ רמת יוחנן, איזו זקנה אומרת לי, אתה חייב להביא את התערוכה שלך לקיבוץ, זה יעצור את ההפרטה, זה יעצור את ההפרטה. אני שואל לה, מי את? אני מאלה שקוראים פרזיטים. אני שלחתי את כל התמונות האלה לעיתונות הקיבוצית, וזה לא פורסם. במקביל, אם אני גר בקיבוץ רמת דוד, יש 4 גלריות סביבי, גם מוזיאונים שלא מוכנים להציג אותי. אפולה גם כן. אפולה, אני הצגתי לפני 25 שנה, חלמתי לחזור לאפולה. זה היה את הרוחה הראשונה בחיים באפולה. 25 שנה לא הצלחתי לחדור לבניין הזה.
זה נראה שיש לך עמדה מאוד ברורה, ושאתה עובד עם חומרים, עם חומרי גלם מאוד רציניים, רך מאוד גבוה של עבודה, אבל האופן עבודה הוא, והאימג'ים שאתה יוצר הם כמעט קריקטוריסטים, שזה מדיום שנחשב זול באומנות. למרות שכל סוגי הקהל אוהבים את הציורים שלי, אושיות האומנות בארץ לא מעריכות את סגנוני, כי הוא אינו משדר חידוש וחידתיות. לפעמים אתה רוצה להגיד משהו ואין לך שום פורום להגיד אותו, ואין... ברגע שאני יושב מול הבד ונלחם עם הרעיון שלי לשים אותו על הבד, וכמובן יש לי את המוזיקה שלי שאני אוהב שבלעדיה אני לא יכול לזוז, אז ברגע שהשלמתי את זה, אני האיש הכי מאושר בעולם. לבד מציור, אני חוטא לפעמים גם בפיצול. אני משתדל ביצירתי להביע בהומור ביקורת לגבי המתרחש בקיבוץ. סדרן עבודה היה דמות משמעותית בקיבוץ הבלתי מופרט. סדרן עבודה היה לו אף גדול, עיניים גדולות, היו לו קרניים, הוא שלט על המפתחות, אבל היה חסר לו בורג. התפקיד עבר בסופו של דבר מן העולם, לא בגלל ש... ידו הייתה מושטת לנדבה, או בגלל שרגליו היו נעולות, אלא בגלל פשוט נשבר לו. הויטראז' הזה, שנעשה בתכנוני, נועד לקשט את חדר האוכל בשבוע החנוכה. זהו שריד מהקיבוץ הישן. במשך 29 שנה, אני תולה אותו בכל פעם שמגיע שבוע החנוכה. לא ברור אם הדור הצעיר יאמץ אותו אחריי. מחאתי כנגד התוכנית להקמת שדה תעופה משלים בעמק, איבדתי בציורים, במאמרים ובתרומות כספים. עלינו אווירון עולה. פה צריך לעבור המסלול המתוכנן החדש של שדה תעופה רמת דוד, עם המראות כל 3 דקות ונחיתות כל 3 דקות. הרעש האינסופי במשך 24 שעות, יום ולילה, לא יאפשר את החיים פה בקצה הקיבוץ וגם בעומק. אנחנו נמצאים על נתיב נדידת הציפורים למעלה, והמאגרי מים והרפתות הם מהווים מקור משיכה לציפורים. אנחנו לא נוכל לאפשר לעצמנו לשתול מפלצת כזאת שכל שנה גדלה ב10%, וסביר שתמשיך ותכבוש את כל שטח הקיבוץ. הוריי ממייסדי הקיבוץ גרו בבתים צנועים ביותר. החברים בהרחבות כיום מתגוררים בבתי אבן מפוארים. זה הצריף האחרון שנשאר לנו בקיבוץ. קיבלנו אותו בזמנו כמתנה תרומה מיוחדת. הוא קשור בתולדות הקיבוץ. כרגע הוא במצב של דעיכה. זה מחייב שיפוץ מוקדם ככל האפשר. אכפת לי כנגר שביצע בו הרבה תיקונים, שהוא יישאר לאורך תקופה ארוכה ככל האפשר. בוקר טוב. בוקר אור. אוי, איזה יופי, יונתן. אני חיכיתי לספסל הזה, ממש חיכיתי לו. תודה רבה לך. כל שבועיים הדיירים שואלים מתי יונתן יחזור ויספר על הטיולים שלו בעולם. נתתי 41 הצעות, מצצתי את עצמי מכל כיוון. לא בא
ברור לי על מה עוד אפשר לדבר איתה. מה שהיה חשוב לי עם ההרצאות, זה שבאותה תקופה התמותה לגמרי ירדה. נו, אז אולי תחזור, ושוב תרד התמותה. התמונה הזאת היא האלטר אגו שלי. היא מכילה את כל מרכיבי האישיות שלי כמטייל בדרכים. המצלמה על הצוואר, היומן על הגב, הפנס זה מסמל את חיפוש הצדק שלי, הכינור מסמל את הליריות של הכתיבה, המקל עם המקדח זה שתמיד חיפשתי איזה מדינה שבה אני יכול לעצור. מבין טיולי לחול אהבתי במיוחד את מונגוליה, למרות הקשיים והתנאים ההיגייניים הירודים. די, נמאס לי כבר. שבועיים ללא גילוח, דביק לי כל הזמן בבית השכי, תגיד למונגולית להכין לי בקט עם מים חמים כדי לרחוץ את המפסע. בעקבות אחד ממסעותיי לחול, נכנסתי לספר השיאים של הגינס. היה זה מסע בין 253 אלף קילומטר שנעשה במשך קרוב לארבע שנים. במהלך אותו מסע ביקרתי ב-72 ארצות. את רשמיי ממסע חובק עולם זה העליתי על הבד בסדרה של ציורים. זה בית הבוסטר של הקיבוץ. בשנת 37 הוא נבנה. כשהייתי בן 5, אבא שלי היה אחראי על הבניין. הוא היה מביא אותי, מרים אותי על הידיים. אני הייתי לוחץ על הכפתור וכל הבניין היה מתחיל לרעוש. היום זה מחסן של בית התינוקות. הבניין הזה מאחוריי הוא הבניין הראשון של הקיבוץ והיחידי שנשאר עד היום. פה עמדה המשאבה הגדולה. כאשר היינו ילדים, היינו באים באופן קבוע הנה ורוקדים על הגג. עולים, זה היה כאילו מגרש משחקים. כיום המשאבה שוכנת כבוד במוזיאון לראשית ההתיישבות בקיבוץ יפעת. האוטו הזה, תוצרת אפיקים, משרת אותי 39 שנה. שום רולס רויס לא ייסע פרק זמן כזה ארוך. האוטו הזה עוד יוכל להמשיך אחריי עשרות שנים לנסוע. כאשר נולדתי בעיצומה של מלחמת עולם השנייה, אמא שלי עבדה במבנה הזה שהיה בית המדגרות של הקיבוץ. כיום, כאשר אני כבר 10 שנים בפנסיה, אני עדיין עובד במבנה הזה כמנהל הנגריה של הקיבוץ. מכל הארץ מביאים לי לתיקון רהיטי וינטג', אפילו מלונדון וניו יורק הגיעו אליי רהיטים, כי יודעים שאני היחידי שמוכן להתעסק עם עבודות האלה, ואף נגר בעמק לא התעסק בתיקונם ושיפוצם. האספן שהביא לי את הכיסא הזה, הוא הביא לי דף שארון ארונסון ממחתרת נילי יושב על הכיסא הזה. אני אוהב את העבודה בעץ, את ריח הנסורת, אלמות הפטיש ושירת המסור. זאת עבודת העץ הכי גדולה שעשיתי בקיבוץ,
היא תוכננה על ידי אלישע וולוצקי, בוגר בצלל, הכל עשוי עץ אפריקאי מרנטי, זה היה אחד הלובים הכי מפוארים בתנועה הקיבוצית. בימי חיי הייתי שותף בעשייה של כ-100 ארונות קבורה. מאז ההפרטה חלה ההאצה הגדולה בפטירות. זה נראה כאילו חברים מוחים כנגד ההפרטה על ידי הפסקת הנשימה. עכשיו, יש חברים עם רעיונות שונים. חבר אחד בא ואמר, תעשה לי מכסה זכוכית כדי שיראו איזה פרייר הייתי כל החיים שלי. חבר הכי טוב שלי נפטר, וכל הזמן חשבתי איך אני יכול לתרום לו ברגע הפטירה. יש הרבה חברים שבאים אליי ואומרים, אנחנו רוצים שתכניס חפץ מסוים לתוך הארון שליווה שהיה לו ערך לנפטר. היה חבר שהיה קשור מאוד לעולם המוזיקה, והיות והוא היה ממוצא מזרחי ואהב מוזיקה מזרחית, אז דאגתי להשמיע לו לאורך כל הנסיעה מוזיקה מזרחית. לפעמים אני משתעשע, מה הייתי רוצה שכתוב על הקבר שלי עצמי? הרעיון שעלה לי, שיהיה כתוב, כל חבריי ומתנגדיי תמונים בארונות מעשה ידיי, ועכשיו גם אני על אליי. בדרכי אני אופטימי, נלחם בעבלות, בועט במוסכמות, לפעמים אני נופל, לא מתייאש, קם ומתחיל הכל מחדש.